تاريخ بتشري كي هو يودي عشان هو רוצה זה הוא מה רוצה שהרשב"ם אומר כזה דבר, הרשב"ם אומר שמדובר, אני לא יודע כל כך אמור להתאמין, אני קצת בקושי דבר הרשב"ם, אבל אני הייתי אומר סתם רגיל, מדובר, הרשב"ם אומר שמדובר באדם שכתב שטר על תנאי כזה, הוא כתב, הוא מכר שדה לחברו בתנאי שאם יהיה לו כסף הוא יוכל לקנות את השדה שלו. אבל מתי המכירה היא ממשית? היא בתשרי או כבר המכירה כבר ממשית בניסן? אז זאת אומרת, זה כמו הלוואה, וזה כמו הלוואה שהוא נותן את השדה באחריות כזה, פחות או יותר. אם הוא קונה בחזרה, אז הוא קונה בחזרה. אם הוא לא קונה בחזרה, יש לך את השדה. אבל יש קניין דבר מעכשיו, מעכשיו יש דבר קניין, רק שאם ישיג את הכסף, הוא יוכל לתת לו כסף ולקבל חזרה את השדה. עכשיו יש פה תנאי כזה, הוא שואל תנאי כזה. יש בעיה עם זה, זה בעייתי, כי זה נראה כמו הלוואה, יש בזה ריבית. כי בינתיים, אם המכירה היא מתחילה, אז הוא אוכל את הפירות, הוא... שאלה טובה. אבל כשהוא מחזיר... זה עלה, אתה מוכן לקרוא אותו שזה עלה, אתה מציג את הכסף. אז זאת אומרת, כשהוא מקבל את השדה החזרה שלו, זה נחשב העברת בעלות שנייה. כן. זה לא ביטול. אז תלו, אני נתראה אם זה איש פניון. אני רשב"א. זהו. במיסוי. לפני הרשב"א הבנתי שהכוונה בגמרא שזה שאין תנאי. אין תנאי, זה מכירה מלאה. לפי... הוא לא חייב למכור לו חזרה אם הוא לא חייב, אבל בדרך כלל אם הוא עושה את הכסף שלו, אז חוששים שהוא כן ייתן לו והוא יקבל חזרה. ברשות מקרקעים רואים את זה כמחירה חוזרת, ואתה מקבל מיסוי פעמיים. הרשב"א אומר שמדובר פה שהחשש הוא שאדם מכר בתנאי, על זה מדובר פה. שהוא מכר לו בתנאי שאם יהיה לו את הכסף עד אולי עד התאריך הזה, כאילו שאולי ייקחו את התאריך של השטר, אז אם ישיג את הכסף, אז הוא ייתן לו את הכסף ויחזיר לו. אם ככה הוא מחזיר לו. זה תנאי, כאילו זה תנאי שני, אבל יש לה גם זה מצא תנאי, גם זה, יכול להיות שהתנאי זה גם במחירה השנייה, אבל זה שהוא יכול לקנות חזרה. הוא חייב לאפשר, אם הוא לא מאפשר לו זה יתבטא. אם זה לא תנאי, הוא צריך ל... לא, זה תנאי, זה תנאי שהוא חייב למכור. לא, זה תנאי שהוא חייב למכור, זה לא חייב לזה ביטול. זה פה מתנה מעט להחזיר. זה מתנה מעט להחזיר. את מתנה מעט להחזיר זה לא ביטול. אני נותן לך בגלל שאתה מחזיר. מה קורה? אני נותן לך שאתה מחזיר לי. זה שלי, זה מחדש. המשמעות להיכנס עכשיו. יעקב הוא יצא לחול 10 ימים. הנה, שלחתי לו את הקישור. אני גם, זה לא מתבטל למטבע. זה כמו מתנה מעט להחזיר. מתנה מעט להחזיר, אני נותן לך בתנאי שאתה מחזיר. כשאתה מחזיר לי, זה חדש, זה מכירה חדשה. אבל אם אתה לא תחזיר לי, אז זה יתבטל. כי זה התנאי. כלומר, התנאי הוא שאני נותן לך בפני שאתה מחזיר לי. לכן זה מה שעושים בלולה, כן? שאתה נותן להחזיר. זה ודאי מתנה, כי אם זה מתבטל, אז מה היה? לא, אז כלום. זה באמת מתנה גמורה, רק שיש פה תנאי, שבסוף השימוש אתה נותן לי מחדש. כלומר, אם אתה תיתן לי טוב, אם אתה לא תיתן לי, אז זה מתבטל. אז ממי לזה יהיה שלי. אותו דבר פה. כאילו, הוא מכר לו קרקע, בתנאי שאם הוא ישיג את הכסף, הוא ימכור לו חזר. אז זה מכירה חדשה. זה מכירה חדשה. זה ההסבר של רשב"ן, זהו, זה מה הוא רוצה להגיד. ככה מסביר את המקרה. לכן אם הוא מעסיק, לכן פה זה החשש, החשש הוא שישיג את הכסף, יביא לו את הכסף, ויקבל את הסדר שלו חזר. מה החשש? בוא נראה. אז זאת אומרת, דין נמאס דין הערה בניסה, אז הוא מוכר לו את השדה בניסה, וכתב לשטר בית, הוא כותב שטר בית אישה, הוא מתרמן לזוזה, ובינתיים השיג את הכסף, מבחינים להצטמן לו כסף בין יבני, בינתיים. וקנה חזרה את השדה שלו. וכמעט תשרי, כשמגיע חודש תשרי, מה פיקלי, כלומר, הקונה הראשון, מוציא את השטר, ואמר לאדר זבנת מנח, קניתי ממך את זה שוב פעם. מה זאת אומרת? אבל מכרת לי חזרה. נכון, אבל יש שטר שקניתי ממך שוב. למה? כי התאריך של השטר בתשרי. אז הוא אומר, נכון, קנית שוב. וקניתי שוב פעם, קניתי שוב את זה כסף, הנה יש לי שטר שקניתי ממך בתשרי. מתי קנית ממני? בתמוז, קנית ממני חזרה אליך, ואני בחודש תשרי חזרתי, קניתי ממך שוב יהיה לך טוב בכסף, מכרת לי שוב פעם, ואני קניתי שוב פעם, זה החשש.
החשש הוא שהוא יקנה, שהוא יקנה חזרה, זה סיפור מסובך. יש לו קטע, הוא קנה, הוא מכר קרקע, והוא קטע בניסן, והוא קטע תשרה. בתמוז, היה לו כסף, קנה חזרה את הקרקע שלו. ותשרה, זה שקנה בהתחלה, מוציא את ההשטרה, הוא אומר, זה שהוא... לא, אבל למה הוא נקבל את ההשפטה שם? אני הייתי אומר, לא להשבר, אני הייתי אומר, הוא אומר שהוא איבד, הוא איבד את השטב, זה מה שהרשבה אומר, אני חשבתי משכר השטב, למה שהוא צריך להחזיר לו את השטב, זה לא הלוואה, חשבתי ככה, לא, זה לא הלוואה, אבל השטב זה סרטיב דה פרופייטה, זה... בסדר, אם אתה קונה בית, אתה מוכר למי שאוכל, אתה מביא לו גם את השטב שלך. כן, אמר, למדנו את זה, רק במסירת את השטר, כי זה... או, אפשר, אפשר למסור שטר, אבל זה לא ככה, אם אתה קונה בית, אחרי 5 שנים אתה מוכר את הבית שלך, אתה צריך להביא גם את השטר שניתן להביא שם. או צריכים לעשות שטר מחירה חדש. נכון, אבל גם בלי זה, רשב"ם אומר שגם אם הוא ביקש ממנו את השטר, הוא אמר, נאבד ממני השטר, נאבד. תגיד, טוב, אז אם אתה רוצה, יתום לך שובה. אז לא כותבים שובה. אז פה ודאי שכותבים שובה, אומר רשב"ם. כי אם לא יכתבו שובה, אז הוא גם לא ימכור את הקרקע. אין לי בעיה. אני מבחינתי מוכן לקחת את הקרקע. אני לא יודע. זאת אומרת, של השטר הקודם יש משמעות של... כן, אבל אם אתה קונה בית, אתה לא צריך לקבל את השטר הזה. אם אתה קונה את השטר שלך, אני גם לא יודע, הוא לא יכול. השטר הוא לא שווה שום דבר. רק ראייה שפעם היה שלך. ויש בהלכה, יש הוכחה שהוא יצא למסור את השטר, אבל שאלה מתי הוא עושה? לא, אבל זה תמיד בעיה שיש שטר שנשאר אצל מישהו. יכול להיות. זה מחייב אותי לשמר את השטר שלך. יכול להיות, אבל יכול להיות שבגלל זה הרשבור משהו צריך בדרך כלל להחזיר את השטר. זה מוזר. מוזר בין שכל מי שמוכר כך רוצה להביא את השטר קודם שקודם את ה... או... לקרוא אותו, כן. יכול להיות, יכול להיות. אז אבל הרשב"ם אומר פה שבלאו הכי, גם תגיד ככה, במכר פה, אז הרשב"ם אומר, אבל בגלל זה, הרשב"ם אומר, שהוא יכול לומר לו נאבד. מה יעשה לך? מה, נאבד. אז אתה תגיד טוב, בוא, לא קודם שובה. כן, אבל זה לא יעזור לו. הוא רוצה עכשיו לקנות את הקרקע שלו חזרה, הוא רוצה לשלם לו כסף, וזה אומר אני שטר, אתה רוצה, אין לך שובה, לא רוצה שובה, לא, מבחינתי כאילו, מבחינתי שמור על הכסף שלך. אתה רוצה, הרי אתה זה שרוצה לקנות את השדה עכשיו חזרה. זה לא כמו לגבי פירון של חוב, שאני רוצה שהוא ייתן לי את החוב חזרה. אתה יכול להגיד, אני לא מביא לך את הכסף, אם כן אתה מביא לי את השובה. אלא מביא לי את השטר, מביא לי את השטר, לא משנה. אבל פה זה לא יעזור. השדה לא יעזור, יש לו את השדה ביד. את השדה ביד. אם אתה רוצה לקפוץ את השחברה, תתן את הכסף. זה מה שאומר הרב. אם לא, אני לא חייב לרצה את הכסף. אבל אני רוצה לעשות את זה עם כסף. תרצה, תראה את הכסף. שטר אין לי, רוצה שובה, כך, לא רוצה, שלום. אבל אני, לכן זה החשש פה. החשש הוא כאילו שבעצם, אז הוא מכר לו את הקרקע. והוא כתב תרי של תשרה, מכר לו בניסן. בינתיים השיג את הכסף, הוא רוצה לתת לו את הכסף. זה אומר לו, אין לי שטר, לא יכול לתת לך את השטר, אין לי אותו. ומה יעשה עכשיו? הוא רוצה את הקרקע שלו, אז הוא יעשה לו את הכסף, תן לו את הכסף, יקבל נגיד שובה במקרתו. לאחר חודש, בחודש תשרה, זה מוציא את השטר, הוא אומר לי, נכון, קנית ממני, וחזרתי וקניתי ממך שוב בחודש תשרה. זה החשש. ולכן אומרת הגמרא, שמה שאמרנו ששטרי מאוחרים הם כשרים, זה דווקא בהלוואה ולא במכר. אין שם ההבדל, אבל בינתיים זו הסיבה למה במכר יש פה חשש של רמאות, חשש שהוא יוצא את השטר לאחר שהוא קנה חזרה, ולכן לא עושים כאלה דברים בכלל בשטחי מכר. אז זה דיבר הרב אמנונה. ואני חוזר, הרב אמנונה לא שונו אלא שטחי הלוואה, אבל שטחי מכר ובמכר אפילו מאוחרים, נמי פסולים. מה היא טעמה? זימי דמא זימי ארעה בניסן, וכתב לי בתשרי. הוא קנה בניסן, כתב לו שטר בתשרי. לא שכתב, כתוב בשטר בתשרי. מאוחר. כן, שטר מאוחר. הוא מתרע בניזוז לבין, אני אדם אין לו כסף, וזו קנה ממנו חזרה, ודאי את השדה שלו. בתמות. בתמות. וכי מתי תשרי, כשהגיע חודש תשרי, זה שאמר שנאבד לו השטר, הוא לא יזכור את השטר, וכי מתי תשרי, מרחיק לי, מוציא אותו, ואמר לי, הדר זוונת מנה, אני חזרתי וקניתי ממך שוב.
יחי, שטחי הלוואה, נעים, אותו דבר גם שטחי הלוואה, אם אתה אומר שמאותה סיבה אנחנו רוצים לפסול שטחי מקח ומקח שהם מחויבים, מאותה סיבה לגבי הלוואה, אותו דבר, למה? אותו חשש, זה אם זה יהיה זיף בניסן, הוא לא עובד בניסן, וכתיב לשטרה בתשרי, כתב לו שטרה שכתוב בו אתה הייתי תשרי, ולאוכל, נתרם אל איזו זה, בינתיים השיג את הכסף לפרוע את החוב, מתלמד זה בין לבין, ופר עליה, פרע לו את החוב, ואמר לי, המלווה אומר לו, הלווה אמר למלווה, אבי שתביא לי את השטר, ואמר לי, כס, נאבד לי השטר. אז במקרה הלוואה, הגמרא אומרת, הגב לי השטר, שהיא לא אמרה במקרה, לכן אני אמרתי לו צריך לעשות, אבל הרב לא אומר את זה, אני אמרתי שם לא צריך לעשות את השטר, כי הרב מסיפר סיפור חדש, קנה על תנאי, פדיון, מביא לו את השטר, זה קשור לסיפור של הרב, קנו פה סיפור מעניין, אני לא לסיפור שלו, לא צריך לזה שטר שם, זה מכר, זה לא שטר, אבל השטר כבר, אני לא רואה שזה, זה לא שטר שטר, זה הגיוני, אבל פה שטר מכר, זה למילה הקודמת, זה לא קשור, מה, היית משנור, עכשיו זה מחזיש את המכר של איזה שווקים הקודם, אבל לא משנה, אני לא מכותר את זה, או לשתתו כותר, או מה שגם שם יש פה חשש. אז הוא אומר לו, הוא רוצה את השטר שלו, אומר לי, אני אשתר, כתיב לטבע, הוא כתב לו ששובר, וכמעט עזים נהי, ואחר שמגיע הזמן, תשאי, מה פיק להשתר, הוא מוציא את השטר, ואומר לו, הנה, ואומר לו, השטר הוא יזת מן הנה, אני לא בורס, עכשיו הוא שלה, להביתי ממך, אותו חשש, אמרה את הגמר, אם רעונה רוצה לפסול את השטר לגבי, וכך הוא מזכר שיש פה חשש, אותו חשש בדיוק קיים לגבי הלוואה, ולכן לפסול, אתה גמרה, כסבה, במנונה, אין כותבים שובר, זה התשובה. כלומר, במנונה, כמו שיטת רבי יהודה שלא כותבים שובר בכלל, ולכן אין חשש כזה בהלוואה. אבל בשטר יש חשש כזה. כי בשטר, בשטרי הקנאה, במקח ובמקח, יש חשש כזה. כי שם השובר לא יעזור לך. אמרנו קודם כל, לא צריך להחזיר. גם אם הוא יחזיר, לא יכול להגיד נאבד לי, ושם לא יעזור שובר, כי יקח קץ לו. במקח ומקח, הוא חייב לקבל שטר, לקבל שובר. כי הוא לא יכול להגיד לי, אם אתה לא נותן לי את השטר, אני לא משלם. יש לו, כי יש לו השדה, אז אין לו ברירה. הוא חייב. לכן, אם הוא רוצה לקבל את השדה, הוא יצטרך לשלם כסף. השני, יגידו, אני משטר, משטר מה לעשות. אם אתה לא רוצה, אין בעיה, אתה מתעכז, אני לא תקבל את השדה. ולכן, כאילו שם, באמת יש חשש שהוא יביא לו את הכסף, יקבל שובר במקום, ואז יוציא את השטר ויגיד הבית. ולכן, כאילו, ולכן אמר רב נודה, בשטרי מקח וממכר אנחנו פוסקים שטר מופה, בשטרה לבאה אנחנו מרשירים. בוא נראה, עכשיו בוא נראה את הרזון הזה. בגלל שאין שובר במקרה של ה... בהלוואה, כיוון שאנחנו פוסקים פה רבי יהודה, שלא כותבים שובר, זה אפשר להשתמש, בעצם תלוי זה בזה, מה שאמרתי לך שואלת. אם אנחנו רוצים להשאיר שטר מאוחר לכאורה, זה רק... אם לא מקבלים שובר. כי אם יש שובר, אי אפשר להשאיר שטר מאוחר, אנחנו צריכים לפסול אותו. זה מה שאמרתי לך, תשאל. שאנחנו למעשה, אמרת הגמרא, אנחנו... כן כותבים שטר מאוחר וכן כותבים שטר מאוחר, זה הולך ביחד פה. אבל לכאורה זה אמור להיות תלוי זה בזה. כלומר, כל מה שאנחנו אמרנו ששטרי מאוחרים הם כשרים, זה בעצם לדעת רבי יהודה שסובר שלא כותבים שטר, לא כותבים שטר. אבל אם כותבים שטר, לכאורה אתה לא יכול להשאיר שטר כזה. שטר כזה, יש פה איזה חשש גדול של רמאות, זה חובה מיני כמו שאתה יודע, ולכן לא כותבים. מה אמרנו שאפשר לכתוב על השובר שהיא מתייחדת? זה אחר כך, לכאורה, אבל... בשם עומד בהמשך, כאילו, שאפשר. לא, אני צריך כל המהלך הזה כדי להתיר את זה פשוט, שאנחנו לא אמרנו אותו כבר. מה שקודמים את מה שתכתים בשתיים, אתה יודע. כן. כן. יכול להיות שקודם כל זה, ודאי שהפתרון הזה הוא... יש פה סכנה מסוגים, אבל שלא יעשו את זה, כמו שזה גם קרה בסוף. לא יעשו את זה, יקחו אחריות. לא, לא בטוח ש... אני מניע שהחשש, אני מניע שהחשש וזהו, שלא ידעו, לא... ברגע שאתה מאפשר, זה לא... לא יודע ביקור. מה אומרת? הוא כבר גרם לעצמו, כי הוא לא עזק מבחמים. הוא בית לא בסדר, כי לא יקשיב את מבחמים, אבל מצד שני, אומרת שעשים את מבינים בדיוק את ה... יש בזה חשש. אני יכול להבין שמראש, ברגע שאתה מאפשר את השובר בעצם, הוא תכף בטח לא דבר הזה. אבל כשאם אתה כותב את השובר בצורה נכונה, זה לא יקשיב. את התאריב, שאתה סתם שובה כמו שאני אומר, שכל הכתונות שאני אומר, שאתה מאוחר מראש, אתה כותב עליו שאתה מאוחר. אבל בעצם אתה מאפשר משהו שצריך, יותר קשה לאפשר משהו עם כל מיני סייגים, ולא לאפשר אותו בכלל. אתה אפשר שאתה מאוחר, כאילו, למה להיכנס לזה? מה, אני אוכל שאתה מאוחר? אז יכול להיות שבסופו של דבר כן, כנראה המציאות התקנות, חושב שיש פה צורך בזה, ולכן אפשרו בצורה, אני יכול להבין שאתה לא תמיד נכנס לדברים, זה
צריך לקצת דבר דק. כשאתה מאפשר משהו ואתה מאפשר לו בצורה מסוימת, ושוב, גם אם אתה יודע, וגם אם לא בסדר, שלא יקשיבו לחכמים, לפעמים הם גם לא... לא בדיוק הבינו את ההשלכות, או חששו, או שיש בסדר, לא יודע. לא בסדר, אבל... אולי זו הסיבה, כי בראש, כאילו שאולי עדיף, כאילו לא יקצת את דברים. בוא נקרא את הרשב"א מתנה, שאומר רשב"א, נא נתן בסדר זרעים, פרק אחרון למעשרת שבועות, המוקדמים פסולים. וזה מוקדמים שכתבו באחד באיוב, ובתוך השטר קדימו וכתבו בו באחד באיוב. זה השטר המוקדם הרגיל, כלומר, הכל נעשה באחד באייר, והעדים כתבו וחתמו על השטר שכתוב בו ניסן. פסולים, דעתי לבית המקורות שלו קדימו. ואפילו מזמן שני לא גובל, כלומר שאתה לא יכול לומר, טוב, השטר הזה קשר, אבל לא יגבו מהקטרים, שעשו בו, שיפסלו רק את התאריך המותאם, וגידו השטר כזה, לא, אי אפשר. פסלו את השטר הזה לגמרי, ודמן באזור נשאר, רבי יוחנן אמר, אפילו אתם הרבנן זרע, שמה יקבה מזמן ראשון. כלומר, פסלו אותו לגמרי, כי חוששים שבשטר כזה יסמכו, אפילו שיכתבו שזה מוקדם או משהו כזה, בסופו של דבר, כיוון שכתוב פה תאריך מוקדם, חוששים שישתמשו בצורה, פוסלים אותו לגמרי. אבל כשיש פה עוד סוג של מוקדמין, אומר הרשב"א, שבובה בעצם לא בטוח שהוא בסוף, זאת אומרת שהוא קשר תלמיד. אבל מוקדמין בעניין זה, שנכתב בו באחד בניסן, ובאחד בניסן כתבו אותו, ולא לבא התשע, כלומר, למקרה אחר, כלומר, זה לא שהייתה הלוואה וכתבו תאריך מוקדם, אלא כשכתבו את השטר, זה היה הזמן הנכון. כתבו, היום בניסן כתבו שטר, ואחד בניסן חתמו עליו, אבל הלוואה לא הייתה חודש תשרי. אני יכול להגיד את הדבר, בסופו של דבר הלוואה לא תשרי, ולכן אתה מפנים את השירות. זה אומר רשב"ם, זה יכול להשתיק. ואתה לי מתוך לקרות שלא קדיד, זה בניסן והתשרי. כלומר, אומר היום, בזה נחלקו בפרק שני מוחזים, רב אשר מוקלה בשטחי הקנאה. וזה שטחי הקנאה פה, אני חושב, עוד לא כמו בהמשך לסוגיה, שטחי הקנאה, הכוונה, שדבר כזה זה יכול להיות קשר, אם במפורש בשטר כתבו שהמלווה משתעבד, הלווה משתעבד למלווה מהזמן הכתוב בתוך הלווה, עשו קניין. כלומר, יכול להיות כזה דבר שאתה כותב שטר בניסן, ואתה עושה את הלווה בתשרי, אבל בניסן אתה כבר עושה קניין להשתעבד, אי שטר. אז זה טוב, אז אפשר להכשיר שטר כזה. כי בעצם מה הבעיה שהתפרפו את הלקוחות מהתאריך הראשון? אם עשית קניין והשתעבדת מהזמן הזה, שטר שתפרסם את ה... אז לא אכפת שהלוואה היית בתשרי. כיוון שאתה עושה בניסן עם שטר הקנאה ועם קניין שמשתעבד כבר מחודש ניסן, אז במקרה כזה זה יהיה קשה. כלומר, זה אותו כמו שאמרנו, עובדים באלף ניסן, עדיין לא עושים את ההלוואה, אבל כותבים את השטר וחותמים עליו. אבל הלוואה הייתי בתשרי, אבל זה לא טוב. אבל בניסן עשו בו מעשה קניין, והלווה כבר ‫הקניין סודר, הוא השתעבד למלווה ‫כבר מעכשיו. ‫אז בעצם גם אם הוא לא מקבל את הכסף. ‫את הכסף הוא קיבל, ‫הוא יקבל אותו בתשרי, ‫אבל הוא משועבד כבר מעכשיו לחוב הזה. ‫הוא לא ישלם עכשיו, ‫אבל השדות שלו משועבדים ‫לאותו חוב. ‫יש התחייבות, כן. ‫למה אי אפשר לעשות את זה ‫במקרה הראשון? ‫-למה? ‫זה רק לא הכסף, זה טכני. בעצם כל השטר וחשיבות השטר זה שיעבוד. C'est comme aujourd'hui, tu peux les chabets d'une police de chouabet. C'est la même chose. Il n'y a pas de micro de victoire, mais tu peux les chabets de la police. Il va עכשיו, במקרה הראשון, אתה עכשיו ניצב בתשרי, ואתה כותב ניסן, וניסן אבל לא היה לא הלוואה ולא קניין ולא שום דבר. אתה לא יכול... אתה עושה גם קניין, אתה... עכשיו, אתה לא יכול למפרע, אבל לקוחות גם לא ידעו על זה.
מתי יוצא כל כך? מעכשיו, לפחות כבר קנו שדות, אתה לא יכול למפרע, קודם כל זה בלתי אפשרי לעשות קינה למפרע, אני כזה דבר. אני לא יכול לקרוא לך את מול, אתה יכול לקרוא לך מחר אולי, אני יכול לקרוא לך את מול, אני כזה דבר. אני לא יכול לשעבד גם את מול, אני יכול לשעבד עכשיו לחוב את מול, זה כן, אני יכול לשעבד משהו שיפה. למה לא, אז אני יכול להגיד את זה, ואני מקווה כל הפירות שהיה, ולמה לא? אי אפשר לקנות. שיבוד זה קניין, אני מוכר לך, אני משעבד, אני מוכר לך, אני מקריא לך איזה משהו אצלי. לא יכול לעשות לך את זה. אני לא מדבר על זה, אני אומר לקניין, אוקיי? אני אומר, אני קונה משהו שהיה לך בכל הפירות שהיה. למה לא? לא יכול לקנות לך משהו שהיה לך פעם. כן, לך את זה. איך? איך עושים את זה? אתה יכול לתת את זה, אין מה הגיון. אני רוצה לקנות משהו שהיה לך אתמול ואחר כך. אין, לא קיים. לא יכול לקרוא רק מה שיש, אולי מה שיהיה, זה כבר דבר שלא בא לעולם, משהו יותר, או שלא, שכן, אני יכול להבין. כי כשהוא יבוא, אז אני יכול לצאת לך. אני לא יכול למכור משהו שאין לי אותו. מה אתה רוצה למכור משהו ש... אתה רוצה למכור לי בית שהיה לך פעם? זה מצוין, אני אשמח. אני יכול למכור לך אולי? אולי אני למכור לך בית שהיה לי. כמה? אתה מוכן לקנות? אני מוכן לך בית שמחרתי כבר אותו, אבל לא נורא. זה תלוי. תלוי מה הפיצוי. היום, אתה יכול לקנות משהו שהיה מכל הפירות שהיה. איך? זאת אומרת, אני מקבל, הקרן שווה 100, הפירות 20, אני משלם ואני מקבל 120. לא עושים בדיוק, איזה אני מקבל, ביר, ואני לא חושב שאני מקבל. טוב, תתחול. אוקיי, אז אני... לא יודע, אבל זה בדיוק, זה מוסר מאוד, כי אתה לא יכול לראות מה שאין לו אותו. לא, כי אתה חושב משהו דמיוני, כי אתה לא יודע, בסדר. כן, אני שלא הופך משהו שזה כבר במשפט הכללי, זה לא משהו אמיתי. אתה מין, יכול להיות לא אכפת לך, אני מבין. כל זה הסכמים, כל זה הסכם, נכון, אכפת לך. אם זה מועיל להם, אז יעשו כל דבר, לא אכפת לך. אבל... תלוי כמה אתה משלם. זה מה שהרשב"ם אומר, לכן אמר הרשב"ם, אז זה דעת רבה שאומרים, רבה שמוקנה ושהתחכנה, והוויה, מה שבו הייתה נוספת שם, עדיו וחתומיו זכין לו, ומיום כתיבת השטר שיבד נפשי, דעת הוויה, ששטר כאילו תמיד קשה, כי דעת הוויה שהשיבוד מטריד, מכתיבה וחתימת השטר, תמיד, זה לא משנה, זה לא תמיד, לא צריך לזה קניין מיוחד, אלא תמיד זה נקרא עדיו וחתומיו זכין לו, ברגע שהיו חותמים על השטר, כבר האדם משתעבד השם. כפי שלוותי אחר כך. תמיד זה ככה, זה דת הבעיה, גם בלי קניין, אז תמיד לדת הבעיה שטר כזה קשה, לדת רב עשיר, רק אם עשו קניין, אם עשו שיטה קנה, אז הוא קשה, שטר כזה הוא קשה. אז כל פעם שטר מוקדם כזה, הוא יכול להיות קשה. לפעמים, או תמיד יפה לפי השיטה. אבל שטר הפוך, כאילו שבעצם עכשיו, קרה הכל, אני מגדיל את התאריך, הוא פסול לבד. בסדר? ממשיכים. המאוחרים אומר, השבם קשרים שכתבו באחד בניסן, וכתבו בתוך השטר באחד באייר. אין בעיה, המלווה בוחן על השירות. וכל שכן, אם המקרה השני שאמרנו, אם נלווה בניסן, ולא נכתב עד אייר, זה קשה. גם שם זה ודאי טוב, כי הוא כאילו לא שינה את התאריך, הוא פשוט לא כתבו את השטר, הוא כתבו את השטר אחר כך. וכתבו את התאריך הנכון, רק שההלוואה כבר הייתה קודם. גם זה מצוין. למה? וכאשר שרה מחלו השיבוד של חודש שעבר. בקיצור זה מחילה. תמיד שטר מוכרז רק מחילה של המלווה, אין שום בעיה, הוא מוכר על השיבוד. אמר רב נא לא שרנו במאוחרים כשרים, אלא בשקה הלוואה, כדי הלוואה לעיל, רב יהודה לתמיד אמר, הם כותבים שורה. כמו שמסבירה, שכל מה שאנחנו מכשירים זה רק בגלל שלא כותבים שורה, ולכן אין סכנה. ולא נפיק מן יחורבה, רב נא סבירה להם כותבים שטר, שורה, כדי מטרס לקמן, נלקח את השטחי מאוחר בשטחי הלוואה, זה רק בגלל שלא קודם שורה. אבל בשטחי מקח וממכר, אפילו מאוחרים פסומים, למה דזינים דמזין ראובן ארעה לשימון, מחר לא שדה, בניסן, על מנת שאם יגיע לדמים, יחזירן עליהם. ככה הוא ניסה את הדברים, כאילו זה תנאי. ככה הוא אמר, כלומר, הוא מחר לו בתנאי, שאם ישיג את הכסף, ייתן לו את הכסף וייתן לו, ימכור לו את זה חזר. נראה, זה מתנה מהכלל הזה. זה מה שנקרא מתנה מהכלל, זה מתנה, מכר, מכר על מנת להרבות, זה לא תודה, זה טוב. וכשכתב שטר מקנה, שטר מקנה, כתב בו ראובן, מחר שדה בשמעון בתשרי, הוא כתב לו על זה, זה היה בניסן אמרנו,
הוא כתב לו שהוא מכר לו את זה בתשרי. תיקחו את התלמיד. וחזר ברובן ולקח סדיו משמעון בתמוז. אז רובן השיג את הכסף, בתמוז נתן את הכסף לשמעון, וכנראה את הסדיו כששאל שטר לפניו, הוא רצה את השטר, אמר לשמעון, איך כסף? הוא כן אומר שהוא ביקש את השטר, נבדי השטר, כך הוא אמר. אני חוזר, זה ממש, יש אפשרות לעזור שם. לא, לא, אני חוזר, ממש זה המקרה. למה, מי אמר שהוא שם יותר? לא, הפירות שהוא מקבל בזמן. הפירות שהוא מקבל. כן, הפירות שהוא מקבל את ה... אוקיי, הוא חוזר את הכסף. קודם כל, אני אתן לתת את הדולו שאתה מקח ולא דבר. אוקיי, כן. לכן, הוא כולי היה אולי... כדי, לא, זה כדי לעשות חידית קשר. בשדה. כן, כן, כן. לא יקבלו כסף. זה לא טריק, אין כאן הלוואה, יש פה גם שדה, שדה הוא שלו. כן, כן, שדה. זה בגלל זה לא. כן. אז מה שזה, אני לא יודע, זה לא מספיק בכיוון יצא. אני לא יודע. קודם כל, זה נקח ומנקר, זה נקח. כן, כן. או מצד האמת, זה יודע שזה דורים. לא, אבל הוא יודע, לא, הוא יודע שהוא יקבל את הכסף. אוקיי, אז במשך כל הזמן, יש לך את השדה בפיקדון. יאללה, לא, אני מסכים. זה אולי את התשובה. אולי לא יהיה לו. אולי לא יהיה לו, נכון? זה נכון, אולי זה... זה נכון, זה נכון. זה נכון, זה נכון, אם יש לו בטיח. כן, זה כסף, מה שקצת. לכן זה גם זה, זה ודאי לא רגע. כן, אולי זה התשובה. זה ודאי תשובה. קודם כל, מדורייתא זה לא ריבית, כי זה מקח ולא... וגם רגיעתא זה לא מקח. אני מסכים, נכון. אם לא יהיה לו, אז זה לא רגע. השאלה שיש לך אפשרות, זה לא רגע. יש גם אפשרות להפסיד את הכל, כשזה מאוזן, יש אפשרות להפסיד או להרוויח? כן. זה הגדר של עסקה. כן, זה עסקה. עסקה, זה בעצם, זה לא עסקה. אתה מקבל כסף אולי, אבל אם השני אתה לא רווח נקי, זה גם אפשר, יש אפשרות של הפסד על עסקה. אני אביא לך כסף, אנחנו נתנקים. אם לא רואה, אני רואה את הקרן ולא הריבית. מה זה? אני בהלוואה היהודית, יש גם סיכות, הוא יכול לא להרוויח שום דבר, אבל לא רואה את הלוואה. לא, חלל. זה לא סיכון אמיתי, זה סוג של סיכון, אבל זה לא שהוא בעצם לא מורה. לא כמו מקרה שלנו, אבל פשוט לא יכול לך להחזיר, אבל גם שפה סיכון, לא יבין את זה. יש סיכון מסוים, אבל עקרונית אין סיכון. עקרונית אמור לקבל את הקטע, אם לא הטקסט, תקפה אותו מתי שהוא, אם לא, אתה צודק, אני יכול מישהו אין לו את זה. אז לא קיבלת את זה. אז זה כנראה, אז הוא אמר לו נאבד, ואפילו למען דאמר את כותבים שובר, אז פה גם לא יכתוב לו שובר, אבל זה לא יעזור. החמודה, למה יפסיד שמעון אם לא יבדיר ראובן שדהו? אם הוא לא יכתוב לו שובר, אז אני לא אבדיר, אז אל תבדיר. אתה זה, זה כמו הלוואה, הלוואה, אני רוצה שתחזיר את הכסף פה, אתה רוצה לקבל את השדה שלך חזרה, אז אתה רוצה לתן כסף, אני אשתרן, לא רוצה, אל תתן את הכסף, אני גם לא עוזר לך את הכסף, אני לא חייב לך את הכסף, בלי כסף כמובן, ולי אין שטר. אז תרצה, קבל שובה, או כלום מבחינתי. לכן מה יקרה, שניתן לו את הכסף, וקבל שובה, זה מה שיקרה. ואז יש פה חשש, גם אפילו אם יכתוב לו שמעון לראובן שובה, שפדה שדהו בתמוז, יחזור שמעון, יוציא שטרו הכתוב בתשרי ויאמר, אחר שפדית, חזרתי ולקחתי ממך, והשטרה. את הגמרא היא הכי שקל וענן, תודה רבה, אותו חשש למעלה, אני בא לרבי יוסי, בפסיד שטר מוכר משום החובה. אותו חשש קיים, וזה אמרת הגמרא, כסבר אמרנו קודם שובה. ילקח מוכרים קשרים כדמרן, אני בא בסופו של זה, זה ההסבר. למה באמת אנחנו מכשירים שטרים מאוחרים והלוואה? בגלל שאנחנו לא כותבים שובר. אם היינו כותבים שובר לכאורה, זה אין כזה דבר להקשיב שאתה מאוחר, כי יש פה חשש שיוציא את השטר אחר כך ויוציא את זה. בסדר? זה הכל. מה עושה מישהו שכן רוצה למכור על מנת שמי לא כסף מוכר לרוחים מחדש? אין בעיה, אבל אתה לא מוכר. מה, הוא כותב עכשיו על זה, אז הוא תלוי בחשיב של השני? לא, הוא צריך לכתוב שתיים, תנאי, לא צריך דווקא שכתוב בשטר, תלוי כמוך. אני יכול לפתור שאני מוכן לקחת. יש פה תנאי, שאם אני אסביר את הכסף, אז סתם, אולי נעשה גבול, אבל זה לא הטעם של ה... אפשר אם אנחנו רוצים שזה יהיה... אם השני לא רוצה שזה יהיה ככה לכל החיים, זה אני יכול להבין שאם אתם לא מצליחים שיהיה לכל החיים. אבל שבתוך שנה הקרובה, אם אני אסביר את הכסף, אז יש פה תנאי, שזה על מנת שאתה מחזיר לי תמורת הכסף. כל מה צריך לדעת להחזיר, אבל זה לא מחייב לכתוב תאריך מאוחר בשטר. תפטר של היום, זה בתור קדימה, זה לא חייב. עכשיו, שוב על זה. יש אחד מה. אמר לי, רב יימא לרב קנה,
ואמר לה, רבי, רב יוניה, מגבתי לרב כאן. ניסוד פה, וזה לא כזה משנה. והעידנה, וחבא, והעידנה, וחבא. וכתבילן שיטרי מאוחרי. אבל הלשון של הבא, מה את זה? זה לא כעדינם. ועכשיו אנחנו לא עושים ככה. שמה? וכתבילן שיטרי מאוחרי. אנחנו כותבים שטר מאוחר. וכתבילן תאבה. ואנחנו קודם שוב, כלומר, יקשו לרב כהנה, הרי לכל זה לא הולך. אנחנו היום נוהגים גם כך וגם כך, זה לא הולך מאוחר. אנחנו מצד אחד רגילים לכתוב שטרות מאוחרים, שאנחנו רוצים, גם בהלוואה, ומצד שני, אנחנו כן כותבים שובה. אם למישהו נאבד השטר, אנחנו כותבים שובה. אני רואה איך יכול להיות שנראה ביחד. רק ברגע שאנחנו נוהגים, עוסקים להלכה שכותבים שובה, אנחנו רוצים לכתוב שטרות כאלה. אנחנו כן מחשבים שטרות. קושי. אמר לו, בתר דאמר לרבי אבא לסבכם. כלומר, כל מה שאנחנו נוהגים היום, אני ככה אני גורס, לפי גרסת הבח, אם אני לא טועה. בעוד ד' קו הבר, ואי, דן דלו קווים, אנכי כתבים, שכן מוכל לכי גם תבא, אמר לי, בתר דאמר לרבי אבא. מה הבדל אם יש לך עם ה... אני חושב שלנו, בלי הסוגריים, בלי הסוגריים, אתה רואה, נכנס, הקבוצה שלנו, זה לא שאלה ותשובה, אלא זה מסביר. שמה שאנחנו עושים היום, זה אחרי שתיקן רבי אבא. אם לא, זה שאלה ותשובה. מה היום לא עושים ככה? תשובה. אמר לי, בתר וכו'. זה לא כל כך משנה. השאלה אם בעצם הייתה שאלה ותשובה, או שהם אמרו לו את כל הדברים. תדע שמה שאנחנו היום עושים ככה וככה, זה אחרי שכך אמר לסופרים שצריך לדעת את זה. אז זה לא שאלה ותשובה. זה לא משנה, מהותית זה לא משנה. זה לא שהוא שאלה לדעת, אלא אמרו. זה חלק מהמילה אחת. אז אני גם לפי הבאה, אבל זה לא מחייב, זה חייב שזה קורה. אז אמר לו, באת עוד, אמר לו רבי אבא לספר. כאילו, מה שאנחנו נוהגים זה לאחר שתקנו ככה לעשות בשטרות. הייתה פה תקנה שצריך לכתוב את השטרות בצורה כזו, שמה? רבי אבא אמר לסופרים שלו, ובאופן כללי, כי הוא תיקן, רבי אבא, שכך הסופרים צריכים לעשות. כי כתביתו שטר מאוחרי, כשאתם תכתבו שטרות מאוחרים, כתבו, אחר כך תכתבו, שטר הדנן לא בזימני כתבני, אלא איחרנו וכתבנו. טוב פשוט. כלומר, אמנם כן רגילים לכתוב שטר מאוחר, אבל יש תקנה שכל מי שכותב שטר מאוחר, צריך שיהיה כתוב בתוך השטר של מאוחר. אז אמרנו, בזה זה מצוין, אמרנו, בזה רבי יוסי גפקור, רבי יוסי עסקה. זה כן, אין לנו שום חשש, כי אם כתוב השטר שהוא מאוחר, אז חשש כבר נפל, כי ברגע שזה יבוא ויוציא את השטר שלו, הוא מאוחר. זה תשובה, זה יוציא שטר שהוא מאוחר, אבל ידעו מיד שהוא מאוחר, אבל אתה לא יכול לראות שטר מאוחר. כי שטר מאוחר כל אחד יבין שיש לו שובה, יכול שהשובה הוא על אותו החוב, לכן הוא לא יוכל לראות שטר כזה. זה פחות נורא, אז שטר מאוחר. אז לכן נורא, מה שאנחנו נוהגים היום זה לאחר שרבי אבא כך תיקן, לאחר שהוא תיקן, שכל הסופרים צריכים לכתוב על שטר מאוחר, על שטר מאוחר, שכתוב בתוך השטר שהוא מאוחר, אז זה כמו תשרי ושבת, כתוב בשטר עצמו שהוא מאוחר. לכן אין לי חשש, וזה מה שנהגו לנו. נהגו רק אחרי שכבר תיקנו לעשות כתב שטר מאוחר. ובספר כי כתבו איתו שטר מאוחר, כתבו אחי שטר דנן, לא בזימני כתבני, אלא איחרנו וכתבנו. אמר לו רב אשי לרב כהנא, רב אשי שאל את רב כהנא, והשוב שאל, מה שאתם אומרים זה יפה, ועכשיו, כבר לא עושים את זה, והעידנה. זה לא כאב דינן אחי. כלומר, היום, אמרנו רב אשי, כל מה שאתם אמרתם זה בזמנכם, אבל עכשיו, היום רגילים לכתוב שטר מאוחר, ולא כתוב בתוך השטר שהוא שטר מאוחר, וקודם שובה, ועושים את זה ביחד. איך עושים? הלך מתרדף. מה שאתם אומרים, מכאן אני אצטרך דווקא שובה, אם אתה אומר ששובה, אתה אומר ששטר. אמרו לא, אפשרו, תקנו לכתוב בשטר שהוא מאוחר, ואמרו זה אפשר לכתוב ביחד. אמרו, אבל היום אנחנו לא נוהגים. אנחנו נוהגים שאנחנו עושים. אנחנו רגילים לכתוב שאתם, וכולם זה בסדר, יכולה מן הכתוב, אם נוהגים, אז יכולה מן המשלול, זה לא, זה לא, לכאורה זה אומר שכניך, הם הסכימו לדבר כזה, שמצד אחד רגילים לכתוב שטרות מאוחרים, ולא כתוב בתוך השטר שהוא מאוחר, אבל פעם ניחי כותב שובה. וזו חזרה שאלה, איך אנחנו עושים כזה דבר נכון? לפסול את השטרות האלה. אמר לו, אז אני גם עושה סיפור, אמר לו, אותו דבר, שאותו אותה גרסה, אמר לו, בתרד אמר לרב ספרא לסבתא, מה שאנחנו רואים היום זה אחרי שרב ספרא אמר לומר לסופרים, כלומר תיקן בעצם, שהסופרים צריכים לכתוב בשובה משהו חדש. ומה אמר להם? כי כתביתו הנתבת, שאתם כותבים שובה
היא ידעית תוזים נד השטרה, אם אתם יודעים, אתם לא בטוחים שאתם יודעים, כי מדובר בדרך כלל רגעים בתוך שטר שובה כשנאבד השטר. אבל אם יודעים מה היה כתוב בשטר, כלומר, לא רבע, אבל הם מסכימים. העדים, לא יודעים. העדים פה, ששניהם יודעים מה היה כתוב שם בשטר. אז אם ידעית תוזים נד השטרה, פתאום, אז תכתבו את האתר בשטר, אז הכל בסדר, אין שום חשש. כי גם אם זה שטר מאוחר, אבל אם אתם יודעים מה כתוב בשטר, אז תכתבו את זה בשובה. כלומר, השובר בעצם כתוב השובר שאתה שילמת לי את החוב שכתוב בשטר שהתאריך של השטר הוא כתוב כי כשאתה תביא לי את השטר אתה תגיד לי ששטר לא, זה שטר זה אחר כך להביא את המילים כסף שובר זה לא שטר סתם שהיה לא, אתה כותב בשובר עצמו התאריך שכתוב בשטר אתה לא יכול להוציא עכשיו את השטר מובן כתוב בשובר את התאריך המובן של השטר זה ההבדל מה שהיה ומה שהיה כן, זה מה שאני יכול לעשות אני חושב מה שלא עושים את זה מראש כי מראש קצת מסדר כאילו להיכנס פה לדבר... אני חושב שזה בדיוק הפוך, האידיאל זה בהתחלה ובסוף כשזה מתברר למציאות, כן. אז אנחנו יכולים לשנות את זה כי זה לא מדהים. זה קצת דוריה מה שאתה אומר את זה. כן, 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 מסכים. למה זה אידיאל? אבל זה טוב, אני חושב שאפשר... קשה להתאים את זה, קשה להתאים את זה, לא בטוח שזה יהיה. עובדה שזה לא הלך, לא רואה שכבר לא עשו את זה בסוף. זו עובדה שזה לא הלך בסוף. הם לא בסדר, הם אמרו, אז זה בעיה שלהם פה. כמו שאמרו, בסדר, יכול להיות, זה בעיה שלהם, צודק. אדם תקנו, אפשרו את זה. כדי הם אפשרו את זה, כאילו שיש פה צורר, אז אפשרו את זה. שוב, אבל אפשרו משהו שהוא עשו. אפשרו משהו שזה פותר את הבעיה, אבל לא תמיד, מראש העדיפו לא להיכנס לדבר. בסוף, כאילו, זה לא בסדר. אמרו שזה בסדר, אמרו שזה במציאות, זה לא בסדר. תקן המציאות. לא, לא יודע, הוא לא עושה הפוך, הוא תקנו, אז אחרי זה לא תמיד קרה, אבל כל פעמים כנראה הוא צורך לעשות את זה. כנראה ביקוש גדול, צורך גדול. תעשו תקנה שתאפשר את זה. אבל ברגע שאתה מאפשר את זה, אז בסוף זה ידרדר. בסדר? אז אמרנו ככה, אם אתם יודעים, אז ככה אמר רב ספרא לסופרים, אם אתם יודעים את התאריך של השטר הכי טוב, תכתבו בשובר את התאריך של השטר, ולכן אין שום סכנה. ואי לא, אם אתם לא יודעים, כי אתם יודעים, השטר נאבד, ויתכן הוא שלב בין הרבה לא זוכים, אבל הוא או שהם לא מסכימים לדבר הזה, והיו לא זוכים, אז כתבו סתם, תכתבו שובר סתם. דבר מסוכן ביותר השובר סתם. חוזרים על השובר. זה בדיוק לא יודע, אני חושב שהוא שובר פה קצת כאילו. בעצם אתה כותב שובר, צ'ק פתוח, שובר פתוח, זה מה שאתה כותב. כלומר, אתה כותב ללווה שובר, שכל שטר, שלא תכתוב תאריך על השובר. שכל כסף שיבוא, הוא יאמר לו, אתה חייב לי כסף? שובר, שובר. אבל לא, זה היה הרבה אחרי זה. לא כתוב שום תאריך, סליחה, זה עובד עכשיו, זה מגן על ה... אז זה לטובת המלגור עושים את זה. המלגור עושים את הכסף שלו, ואין לו את השטר שלו, עושים את זה לטובתו. אבל מצד שני יוצא מצב כזה מאוד מסוכן לצד השני. שאם המלווה הוא צריך מאוד להיזהר, לא לנו שום כסף ללא בזה, נמאס. אם אתה תלווה לו כסף פעם אחת, אני מוציא את השור. אם הכסף שהוא מלווה לו זה יותר מהסכום שכתוב על השולר, הוא חייב להיות הפש? את הפש? יכול להיות שהוא שיהיה מוכלת. יכול להיות שהוא... אז אתה אומר, השולר מלחסה או על סכום שהוא פחות, או על סכום שהוא אותו ס התחום הזה זה נכסה, אני... אם יש חוב שהוא פחות מזה, אז אולי זה לא יהיה בשובה. הוא יכול להגיד, לא, שגם תהיה חוב זה, הוא יהיה חוב, אולי כן. אפילו שפשוט אחרי תוך 200, עכשיו הוא בא עם חוב של 100, אני לא, לא, כן, 100 זה, ואני לא אכפיס, שילמתי. שם תראה שתי חובות. רגע, אני זה, לכאורה לא כתוב שום תאריך, כתוב שקיבלו כסף. קשה להתווכח עם זה, זאת אומרת, כאילו מה... אין לך הוכחה לא צריכים לו כסף עכשיו. כי אם לא יש שובה, שהוא יוצא לך הרבה כסף. מה אתה עושה עכשיו? לא כתוב תאריך, זה או זה או לא כלום. למה לא מקבל את הכסף שלו חזרה? אין לו כלום. אין לו שום. המלווה נאבד לו השטר עכשיו. זה או זה או אין לו כלום. אתה מבין, עדיף להסתכל מלא לקבל כלום. ודאי שזה טוב למלווה. אבל זה ודאי לא אידיאלי ב... זה פחות גרוע. האידיאל היה לכתוב שובה ולא עושה שטר מאוחר. לכתוב שובה ולא עושה שטר מאוחר. אז זה באמת סוגר דלת לא בגלל. כן, נכון. במקרה הזה, אבל זה כן, כן. אבל פה, כאילו מצד אחד כנראה רצו להשתיר שטחי מאוחרים, רצו להכשיר אותם. אבל יש את המכשיר, אז אתה לא יכול לכתוב שובר. אבל כן לעצור בשובר, הנה מה יעשה בלי שובר. אז אפשרו לו, אמרו בסדר, אז תכתוב לו שובר סתם. אז זה באמת פותר את הבעיה פה הנקודתית, זה יוצא מצב די מסוכן. למה? זה לטובתו, בלי זה לא יקבל כסף. כי אנחנו אומרים, אנחנו לא נכתוב שובר בלי זה. לא יקבל שום כסף, לכן אמרו בסדר. לכתוב שובר, אבל... וגם מצד שני, זה מסוכן. אולי לא, כן, אני לא יודע להגיד, אבל... להסתובב, להסתובב, להתאריך, אולי... אולי חיים שירו. אוקיי.
לא, הוא לא חייב להם אותו כסף גם, בסדר, הוא צריך לזכור, הוא לא חייב אותו כסף. זה לא בלתי אפשרי, כן, זה לא, בסדר, אני יודע, כל מיני, אני יודע שיש לו שובה. זה לא בלתי אפשרי להיזהר, אבל שם, הוא צריך להיזהר, צריך להיזהר. זה יכול להיות, צריך, קוראים, לפעמים עוברים 10 שנים, אתה כבר לא חושב, לא חושב, לא זה, לא זה, כתוב על זה כסף. או שכחת את כל הסיפור הזה בכלל, כאילו, כל הרמות, כאילו, לבוא, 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 אז זה מה שאומר, אז זה ככה, עושה פעם לסוף. כאילו, אם אתם זוכים את התאריך, תכתבו את התאריך, אתם לא זוכים את התאריך, הוא סתם. בכל אימד הנפיק נראה, כאילו, וכל פעם שיוציא כנגדו איזה חוב כסף, אז יריע את הראשון, לנסות, לפגוע ב... נראה, כאילו, לשון רע, כאילו, מריע את השטר שלו. חריש. חריש, כן, כאילו. אמר לי, אז אני ממשיך, אמר לי רבינה לרבה של, אמרה לה, רבה של הרב כאן, והאיבנה, זה לא קרה בין הנחים, גם זה כבר לא עושה. איתו, סיפור ידרדר, והמשיכו לכתוב שטרות מאוחרים, וכתבו שוברים, ולא כתבו, הם כתבו בשוברים רגילים, עם התאריך של היום, לא כתבו את התאריך של הלב, כאילו לא... לא הקפידו לכתוב את התאריך שכתוב בשטר, אלא את התאריך של היום, ולא שוברים סתם, כמו שאמר רב ספרא, ולכן אין זה. אז איך עושים את זה? אמר לה, אמר לו רב אשי, הוא רב כהנא, אמר לו, רבנן תיקון את הקיני, מן דעביד אביד, מן דלא אביד, יהודת דנפשיים. אז אל תקנו מה לעשות, כאילו מה תקנו, תקנו מה לכתוב בשטר, כמו שאמרו לסופרים, תקנו להם בהתחלה לכתוב בשטר מוכר כך, בשטר אחר. עכשיו, מי שעושה כמו שחכמים, אמרו, מה טוב, מי שלא עושה כמו זה בישר. מה, אם עושים את זה שלא כדת חכמים, זה לא שעשו את זה על פי דת חכמים, זה לעשות את זה שלא כדת חכמים, מה שלך? אז כן, אנחנו תיקנו ואפשר לו את הדבר הזה, אבל אם אחרי זה אנשים, אף על פיכם לא הקפידו וכתבו שובר ולא... ולא הקפידו לכתוב את התאריך של השטר, ולא קיבלו שובר סתם. עד כאן הסוגיה, זה מה שקרה. בוא נקרא את הבנות, אומר השבא. והעידנה, כתבינה שתתקרת שורה שם, כתבינה שטחי מאוחרים וכתבינה תאריך. למשל, הרי אנחנו רגילים לכתוב גם שטחי מאוחרים וגם לשובר. ולא אחרי שאין לחורבן, אלא תקבלי לרבי יוסי בן אלעזר, איך אנחנו עושים ככה? אמר לי, בת הדה, אמר לי רבי אבא לספר, כל זה שאנחנו נוהגים כזה לאחר שרבי אבא אמר לסופרים, נקרא מחשב, אין עכשיו שפיר, למה? כיוון שכתוב בתוך השטר שהוא מאוחר, הרי הוא כשטר שכתוב בו זמנו בשבת, בעשרה בתשרי. זה עכשיו נראה, כלומר, כיוון שאנחנו זה כתוב בתוך השטר שהוא מאוחר, אז זה כמו מה שאמרנו שכולם מסכים שזה טוב, אם כתוב תשרי, היו תשרי, עולת או... או שבת, אז יש לנו כתוב או שהוא מאוחר. בין רבי דה בין רבי יוסי, תקראו לי, אין לנו בשטר שהוא מאוחר, לא עתיד לחורבה, אין שום חשש. ושוברו מוכיח לו שהוא פורע, ויוציאו את השובר, זה מצוין. ועד לקדים לשובר, ומה שפתאום זה יוציא את השטר, ושהתאריך של השובר הוא קדם לתאריך של ההלוואה, אז זה משום שטר מאוחר כתוב. מדע מיד, זה בגלל שהשטר מאוחר שכתוב, כמו שכתוב בתוכו, ענן צדק, ארנו וכו', ויוסי בזה מכשיר, ולכן שום בעיה. אמר לי רב אשר, הפקנה, ואנחנו עדיין המשיכו, והאדם לא עובדים עליכם, לא עושים ככה, כתבין לנו שטר מאוחר, רגיל, כתבין לנו שטר, אבל לא כתבין לנו מטובה שטר יחרנו וכתבון. אפילו אני חושב לכם עוד הרבה יוסי, כמו ששים על זה אנחנו עושים, תשובה, כמו שרב ספרא אמר, ככה עושים, כתבו מדינה בשטר, כתבו, אם אתם זוכרים את הדרך של השטר, תכתבו, בתור שובר פלוני, פרה לפלוני, חוב פלוני, כך וכך, של אותו השטר שכתוב בו זמן פלוני, זה הכוונה. אם אתה צריך לכתוב בשובר את התאריך המקורי שכתוב בתוך השטר, זה מצוין. ואז הוא יוכל לרמות, שאפילו כתב את השטר מאוחר, הרי השובר מוכיח עליו שהוא טעוע, כי בשובר כתוב את התאריך המאוחר של השטר. והיא לא התכוונת, אם אתם לא זוכרים, אמר להגיד, אם אתם לא זוכרים את הזמן הכתוב בשטר, כתבו השובר סתם, שלא יהיה כתוב שום זמן בשובר, אלא סכום המאוד שיהיו כתובים בשטר, כותבים בשובר, וכי איך היא כל אימא, כשאני יודע את זה כל זמן, כל פעם, שינפה כשטר שכתוב בו סכום המון כזה, הוא אומר, בסכום המון הזה, כן. מעניין, זה כבר אותו סכום, זה נכון. הסכום, הסכום אפשר לדעת. טוב, כן, אני חושב שזה סכום גדול מזה, אבל טוב, זה מכרעי, זה אותו סכום. זה החשש כזה.
סכום בסכום ממון כזה, לא השובה, זה חיש את השובה, לא שניים השטר קודם לשובה, שאתה מוכר ממנו. למה? כי בשובה לא כתוב, תראה, זה אתה וסתם הכתוב, ומעטה צריך, ומעטה אומר רשבם, צריך המלווה להיזהר, שלא ילווה עוד הלווה הזה כסכום ממון. כסכום ממון הכתוב בשובה. זה אומר שהבעיה זה... כן, ברשבם משמע, זה לא אותו סכום, זה לא בטח שאני מקבל את השובה. תגידו, סליחה, השובה הוא סכום אחר. אין פה תאריך, זה... אם זה פחות, תגיד איזה סכום קקי, אבל אם זה... כן, אבל הצעות כתוב, כי אם זה פחות, זה כתוב בשורה שלכם. כאן קבעים כתוב בשורה שזה הסכום, וזה צריך... כנראה זה הוכחה רק לסכום כזה. אז גם קצת מוריד, קצת נצמצם את החשש. כן. זה יכול להלוות לו, אבל לא את הסכום הזה. אם זה לא הסכום הזה, לא נקבל. אין תאריך, ולא אותו סכום. כן, זה כבר, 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 לקבל את השטח של המלווה. יש פתרון פשוט, הוא יבוא אליו ויבקש כסף, לא 500, לא 600 כמובן. זה שונה וה... זה יכול, כן, לא חשש. לא אמרתי לסגור בלדת. זה פחות ילד מידת, זה פחות ילד, כן. זה פחות נורא, עדיין צריך להיזהר, זה פחות נורא. זה חשש מצומצם. אז כסכום במון כתוב בשובה, דעתיו רב מרן, שהשובה הוא מחשש. ואם ילווהו כסכום המון ההוא, אם הוא ילווה לו כת הסכום הזה, אני מדוד את כמה כתובר הזה, הוא ניהוד השכן השני, זה כבר בעיה שלו. תקנו באפשרו את זה. והעידנה לא אבינה, גם זה אנחנו לא עושים. אלא כתבינה שטר מאוחר סתמה. אנחנו כותבים סתם שטר מאוחר, רגיל, לא סתם בלי תאריך, אלא רגיל, לא, שטר מאוחר סתמה. שטר מאוחר שלא כתוב בו, זה לא כתיב יחרנו וכתבנו, אז אנחנו כותבים שטר מאוחר שלא כתוב בו שהוא מאוחר, וכתבינן תברה עליו, כותבים שובר עליו בשעת פיראון, וכתבינן זמן בשובר. אנחנו כותבים את הזמן של השובר, ולא את הזמן של השטר, וגם לא סתם. לא כתבינן לסתמה, ולכאורה דרבי יוסי לא חי שינן. אז מה, איך תסבין, למה אנחנו עושים? תשובה זה באמת לא בסדר. נכין, זה מה שאמרנו. מה שהנשיאים עושים זה לא בסדר, זה לא כמו שחדר. נו, אם יעשו כתקנת חכמים, אז לא יקרה שום דבר, אם לא יעשו כתקנת חכמים, אז יקרה מה שיקרה, ואנחנו לא. זה כבר האשמה שלו ולא שלנו. עד כאן. ממשיך. רבא בר שילא. יש רבא לכל זה. רבא בר שילא. אז אמר לו רבא בר שילא לאנהו. אמר לו רבא בר שילא לאנהו כתבי שטרי הכנעיה. כלומר, לאותם שכותבים שטרי הכנעיה האלה, הרשב"א מסביר שמדובר בשטר קניין. זה הכוונה. שטר קניין. כלומר, או מתנה, או מכר. זה מדובר פה. ולא הלוואה. לא הלוואה. לא הלוואה. זה אומר שלא מדובר על הלוואה, ומדובר בעצם במקרה כזה, שהיה פה מכר, אני אומר, הלוואה מעטת בזה מאוד, אבל זה מדובר, שהיה פה מאדם, מחר ככה, ולא כתבו מיד בו ביום את השטר ואת התאריך של ה... לא כתבו את השטר עכשיו. ולא כתבו, לא כתבו. לאחר כמה ימים קודם את השטר. כבר היה קניין, קנו את הכסף, עשו קניין, אבל בלי שטר. ולאחר כמה ימים, 10 ימים, כותבים שטר. אפשר לכתוב את השטר. אבל כשלכאורה, זה לכאורה סוג של שטר מוקדם, למה תכתוב בשטר? תראה איך כותבים את השטר. אפשר לכתוב את השטר עם התאריך של עכשיו, תשובה עם זה. אז בואו נראה שזה לא עושים, עושים אותו מוקדם, זה בסדר. זה מוקדם, זה מוכח. לא, עושים אותו מוקדם, כי כשכתבו אותו... עושים את הקניין מוקדם. לא, אבל קודם את הצד של אתמול, זה מה שמדובר, זה מה שאומר, אני מסכים, היה אפשר לכתוב את השטרים, את האריך של זה, הכל בסדר, אין שום בעיה. אבל זה אנחנו, הרב שלי אמר להם, שלא כך, תראה, הוא אמר להם כך, לענו דכתבי שטר הקנית, כלומר שכותבים את השטר לאחר כמה ימים שכבר נעשתה עסקה, כבר נעשתה עסקה, היה קניין, היה הכל, הכל סגור ונעשה, ולאחר כמה ימים קודם את השטר. אז הוא אמר להם כך, כי שיטה הקנייתה, אי ידעיתו יומה דקניתו בי... כך הוא אמר לעדים, בדרך כלל עדים הרבה פעמים, הם היו עושים את הקניין, הם עושים קניין סודר בשביל הקונה, כאילו, הם יורגים עם הסודר סודר, עדים עושים את הסודר והם עושים את ה... אז הוא אומר, אם אתם יודעים את התאריך שאתם עשיתם את הקניין, כתבו, תכתבו בתוך השטר. אף על פי שזה מוקדם, זה גדול, זה מה שאני אומר, זה כלומר, באלף תשרי עשו קניין סודר וקנו סדר. ב-ה' תשרי, לא הלך תשרי, זה לא הלך, ב-א' ניסן, עשו את הקניין, ב-י' ניסן,
ביוד ניסן כותבים את השטב. אומר להם רבה ברשילה, תכתבו שטב, ואם אתם זוכים, יודעים בוודאות את התאריך של הקניין, תכתבו בשטב ביוד ניסן, שהכל נעשה בעת ניסן. וזה מצוין, זה הכל נעשה בעת ניסן. שהכל נעשה בלף ניסן. בלף ניסן. אז זה מוקדם. זה שטר מוקדם. שטר מוקדם. לא, אתה מקדים את התאריך. את השטר אתה כותב אותו ביוד, ואתה כותב בו אלף. נו, אז זה שטר מוקדם. מוקדם, מוקדם הכוונה שהתאריך שאתה כותב בשטר היא מוקדמת מהיום שאתה עושה אותו. אתה צודק, זה מקרה שונה, זה מקרה שונה. הכל קרה. הכל היה בידי. לא, לא, הכל. כל בקוף. זה הנקודה. שרשב"ם מבין שכל זה בנוי על הסוגיה שבאדם שמוכר שדה לחברו, הכל הוא לא תלוי בשטר, בקניין ובמכר. הכל תלוי בעדים ובמכר עצמו. וזה לא אותו דבר לגבי הלוואה. בהלוואה, הכל תלוי בשטר. ולכן הכל תלוי בזה. מה הבעיה? השטר מוקדם ופסול בגלל הכל. בגלל הכל. כשיוצא קול אפשר לדעת, ולכן כאילו בעצם הכל השיבור הוא תלוי בקול. ולכן אם הכל מצאי הכל בשטר, ולכן אם אני כותב שטר ביוד, אני לא יכול לכתוב על הפישר, כי הכל הוא יוצא ביוד, ולכן השיבור מתחיל ביוד. אבל במחר של קרקע זה לא קרקע. כבר בזמן המחר עצמו שזה נעשה בפני דין, הדבר מתפרסם ויש קול. ולכן השיבור הוא כבר מעט. לכן גם אם תכתוב את השטר ביוד, אין שום בעיה לכתוב את השיבור, את התאריך מעט. מה ההבדל? מה אומר דבר שלישי? שמי שלווה כסף מחברו עושה את זה בצנעה ולא רוצה שיתפרסם, מבקש שזה לא יתפרסם. גם יש עדים, עד שלא נעשה באיזה שטר, ששטר זה לא כנראה שמתפרסם, שיודעים עליו יותר, אז עד שלא נעשה השטר זה מתפרסם, אז אתה לא מתפרסם, יש עדים. אבל איפה אדם שרוצה למכור, מתפרסם את זה. שקפצו על העקונים, ולכן כאילו בעצם הוא מפרסם שרוצה למכור, ובגלל שבאים עדים, אז כבר זה מתפרסם. זה תלוי באמת הכל, אז אני לא מבין את הסוף הזה. אני אף פעם לא הבנתי מה... שאתה לא מבין אותה כל כך, אני לא יודע בדיוק. הכל זה... אני מבין שהוא לא רוצה שזה יתפרסם, כי לא רוצה שכולם ידעו שהוא מבקש שלא יעשה הכל. עוד פעם? עוד פעם? כן, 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 משהו ברשום ככה, אני פתבתי שם, יש שם משמעות שם, שהוא עושה את זה בצנעה, והוא אומר לעדים, לא... הוא לא רוצה שיחשבו שהוא עני. כן, אדם לא רוצה שידעו שהוא לא בכסף. כי אז יחשבו שהוא עני, אם יקנו ממנו ככה, יקנו ממנו ככה בזול, כי ידעו שהוא צריך כסף, אז זה כבר... כל פסיכולוגיה, מה שאתה יודע שמישהו צריך כסף, הוא לחוץ, מה שאתה יודע שהוא לחוץ, אז אתה קוראים לו, אני קונה לך פסול. אולי יש הוא לחוץ, אתה יודע ש... אז הוא לא רוצה שידעו לגלל זה דבר הזה, אז לכן כאילו. אם יש שטר כנראה, הוא לא יכול לבנוע שזה ייבד. יש שטר כנראה, המציאות של שטר הוא שזה דבר בפסול שטר. לא יודעים עליו. אבל העדים האלה, העדים חתומים על השטר, העדים האלה, זה מתפרסם. נגיד שבדרך כלל השטר מתפרסם, רק במקרה של הלוואה, הוא מדייק שזה מתפרסם, הוא עושה את זה בכוונה. כן, כולל האנשים שמסתובבים, עד השטר. אבל ברגע שיש השטר, אז בהלוואה, השיבוד מתחיל בתאריך של השטר. כן, זה מתפרסם, זה השטר, כן, ברגע שיש השטר זה מתפרסם. אתה יודע למה, לא קשה לי, אני לא יודע למה כל כך, מה זה אי אפשר, למה השטר זה כזה מתפרסם, אני לא יודע. אבל ככה רשב"א אומר שמשנה רשב"א, אני מתפרסם על אדם שם, דף מ"א, אני חושב משהו מבקש שלא יפרסמו את זה, ככה, אני חושב שראיתי. יזיף איש בצנעה, מי שלווה לווה בצנעה, הוא מבקש שלא לפרסם אדם. אבל זה מבקש, לא מבקש הכוונה, הוא לא מבקש, הוא רוצה אולי הכוונה, מבקש שלא לפרסם אדם, כדי שלא יבוא למכור, אבל זה לא משנה גם, גם אם הוא לא אומר להם, אבל ברגע שהוא עושה את זה בצנעה, לא שהוא מקפיד בזה, זה גם לא מתפרסם. כן, מבקש, זה מנסה, עושים את זה ככה, אבל במקום צנוע, אבל אז יותר הדברים כנראה, איך הוא לא אומר מילה... לבקש בעברית זה גם לנסות. גם לנסות, כן. להשתדל. רוצה. אני מבקש לעשות את זה, זה אני מנסה. כן, אני יכול לעשות את הכוונה. אבל זה לא משנה, אבל גם, אבל זה אותו דבר. זה לא משנה, גם אם הוא לא עושה מילה... הוא קורא, מראה את זה מה... אבל הכוונה הוא עושה את זה בצנעה, הוא לא עושה את זה בפרסיה, הוא לא קורא, הוא לא מפרסם את העניין. אז כן, זה גם לא מתפרסם עד שלא נעשה שטר. ולכן כאילו הכל תלוי בשטר. ולכן, כיוון שהשטר נעשה ואם קובעים את השטר, הרי אתה לא יכול להגיד את השטר. השטר, כי זה שטר מוקדם, ובעצם אתה נותנים שלו כדין, כי השיבוד מתחיל מכתיבת השטר. מה שזה לא נכון לגבי מכירה מכר, שבמכר השיבוד מתחיל כבר בקניין. בקניין משני. אבל שנעשה קניין לפני דין, זה כבר נקרא, אבל לכן יש כבר אחריות ושיבוד מעט. לכן כשאתה כותב את השטר כך, אתה יכול להגיד את התשובה לאלף, אתה צריך להגיד את התשובה לאלף, אתה יכול להגיד את התשובה לאלף, אתה יכול להגיד את התשובה לאלף, אז זה משהו שמתחיל השיבוד.
זה מה שאומר, כי כתביתו שטרי הקנאיתה, אם ידעיתו ימד הקנאיתו, אם אתם זוכרים את התאריך בדיוק של הקן, כתבו את זה. ואם לא, כתבו יומה דקיימי טובי, כי איך זה לא מתחזק כשיקה. אם אתם לא זוכרים, אז תכתבו את התאריך שלנו. כי לכתוב סתם תאריך, זה גם איזה כשיקה, זה משהו בערך, זה כבר לא נכון. אז אין תאריך אחד? היום. לא היום. שוב הסתמה, זה לא אומר זה כשיקה. לא, זה לא כתוב כלום. לכתוב שקל, זה הדבר. לכתוב כלום, זה לא גמור. זה יכול לגרום בעיות, אבל גם לא זה כשיקה. לכתוב תאריך בערך כזה שזה קר אז ואז זה לא נכון, זה מה ש... שוב, זה לא יפגע באף אחד, כי אתה יודע לי שזה... אבל זה לא נכון לכתוב שם. תכתוב שיש היום, נכתב, נכתב וכו'. אבל תכתוב שזה התאריך של הקניין לפני כמה ימים שאתה לא יודע מתי זה היה, אז זה לא... זה לא שייך. ולכן כאילו, אם אתה יודע, תכתוב. אם אתה לא יודע, תכתוב את התאריך של היום, שזה היום של הכתיבה של החתימה של השטר, ועד כאן נראה שיש כבר ריקוד גדולה ברשבן, אבל בגדול זה יקרה הדברים שלו. מה שאתם רוצים. אני מפרטי שרד להתקדם, אני הגברתי לך מותק שרד. אתה רוצה לגרור. לא, אני יכול... אפשר להתחיל לקרוא אותו, אבל להמשיך. סליחה. תודה רבה. אני מחליט את המחליט. תודה רבה רב.